היי, שלום לכולם, והיום אני רוצה לדבר איתכם על מחלות אוטואימיוניות תאומות. מה הקשר בין סוכרת סוג 1 להשימוטו, צליאק, קרוהן ועוד מחלות אוטואימיוניות? בתור סוכרתי סוג 1 שמעתי לאורך השנים את המשפט, אם יש לך מחלה אוטואימיונית אחת, ככל הנראה תאובחן במחלה אוטואימיונית נוספת, בגלל מערכת חיסון מעורערת. האם זה אומר שבמידה ואובחנתי במחלה אוטואימיונית אחת, בהכרח אני אובחן במחלה אוטואימיונית נוספת? לא בדיוק. אין כאן ודאות. לאלה המאובחנים עם מחלה אוטואימיונית מכל סוג מומלץ להיות עם יד על הדופק ולדעת את התסמינים למחלות אוטואימיוניות נוספות או ללכת לבדיקות תקופתיות ולבצע בדיקות נוגדנים לאבחון מחלות אוטואימיוניות נוספות. עוד יותר חשוב מכך זה להימנע ככל הניתן מגורמים שמערערים את מערכת החיסון שלנו. רעלים חיצוניים ורעלים פיזיים ונפשיים בעיקר. רעלים כגון סוכר, גלוטן, אוכל מעובד, אוכל אולטרה מעובד כמו שאומרים היום, קפה, אלכוהול, לחץ נפשי. כל גורם שיכול להרחיק אותנו מצורת החיים הטבעית שלנו. קפה הוא בתחום האפור, אבל עבור אנשים מסוימים הוא יכול להיות גורם שמשפיע לרעה. מהניסיון שלי, תזונות המעודדות תהליכים אנטי-דלקתיים, הן גם התזונות הנכונות ביותר לאנשים המתמודדים עם בעיות אוטואימיוניות, והן גם הגישות שעזרו לי. התזונות האלה מאזנות את מערכת החיסון, ובתור התחלה הייתי מציע לבחור באחד הפרוטוקולים, כמו AIP, אוטואימיון פלאו, PKD, פלאוליטיק קטוג'ניק דיאט, או תזונה דלה בפחמימות. עליה כתבתי במאמרי הבלוג, לינק בתיאור הסרטון או באתר שלי, בבלוג. אני מכנה את גישות התזונה האלה תזונות למחלות אוטואימיוניות. שאלה מאוד מעניינת שעד היום לא נמצאה לה תשובה חד משמעית היא, מה גרם למה? האם זאת הייתה מערכת חיסון מעורערת שהובילה למחלות אוטואימיוניות, או שמחלה אוטואימיונית הובילה למערכת חיסון מעורערת אצל אלו הסובלים מהמחלות האלו? כשמדובר על מחלות אוטואימיוניות, מילת המפתח היא דלקתיות. דלקתיות היא מעין פעילות יתר של מערכת החיסון. כלומר, מערכת החיסון מנסה להיפטר מאיזשהו גורם עוין. אך במחלה אוטואימיונית קורה הדבר הכי לא טבעי שיש. מדובר במערכת שתוקפת את עצמה, קצת כמו צבא שיורה על כוחותיו. איך זה הגיוני שבכלל קורה דבר כזה? למדע לא תמיד קל להתמודד עם השאלה הזאת, ויש האומרים שתחת המטריה של ההגדרה מחלות אוטואימיוניות, נמצאות כל המחלות שעבורן למדע אין תשובה מהי סיבת המקור לפריצת אותן מחלות. קצת על התהליך בקצרה הוא מתרחש כאשר מיוצרים נוגדנים עצמיים וחלבונים מעוררי דלקת כנגד רקמה או מערכת מסוימת בגוף או איבר ספציפי בגוף. כשהדלקתיות בגוף גוברת, כך מתגבר גם הרס התאים, הרקמות והאיברים באזור הנפגע. הפגיעה יכולה להתבטא רק באיבר אחד, כמו שקרה לי בסוכרת סוג 1, בלבלב, בלוטת התריס במקרה של השימוטו, תאי עצב בטרשת נפוצה או במעי כמו קרוהן, והיא יכולה גם להתבטא בפגיעה רב-מערכתית. פגיעה בכמה איברים במקביל, כמו שקורה בזאבת. אז איך הפחתתי את הדלקתיות בגוף להפחתה של פעילות אוטואימיונית בגוף? אני אישית מאמין שחלק מהמחלות האוטואימיוניות ניתנות למניעה, למרות שחלקן מוגדרות כמחלות כרוניות בעולם הרפואה והמדע. ככל הנראה לא נשמע בהמלצות הרשמיות מהי התזונה הנכונה לאיזון מערכת החיסון שלנו. לאחר שחוויתי כמה תופעות אוטואימיוניות בחיי, אני מאמין שהקרקע להימצאות מחלות אוטואימיוניות היא אותה התרחקות מהחיים הטבעיים שלנו, בצורת מזון, סטרס, ורעלים חיצוניים ופנימיים. יש הסבורים שברגע שנחזור לתזונה הנכונה עבורנו ולחיים הנכונים עבורנו, נפתור את רוב המחלות האוטואימיוניות, אם לא את כולן. חוץ מהגורמים שנמצאים בשליטתנו, יש גורמים מסוימים שחשוב לזכור שלא תמיד נמצאים בשליטתנו, או שאנחנו לא תמיד מודעים להם. כגון מגורים לצד אנטנות סלולריות, עובש, שפכים כימיים ומפעלים מזהמים. עוד גורם להתפרצות מוגברת של מחלות אוטואימיוניות הוא דווקא סביבה סטרילית מדי. כמו בארצות הנורדיות, בהן השכיחות של המחלות האוטואימיוניות היא בין הגבוהות בעולם. למחקר בנושא ועוד פרטים כנסו ללינק כאן בתיאור הסרטון או באתר במאמר עצמו. נתון זה של אובר סטריליות ומחלות אוטואימיוניות מעלה שאלות מעניינות על הקשר שבין סביבה לבין המחלות המודרניות. או על הדרך בה סביבה עשירה בחיידקים יכולה לתרום דווקא לבריאות שלנו. זה קצת מזכיר לי את המשפט שאומר שהדבר הטוב ביותר שתוכלו לעשות עבור הבריאות של הילד שלכם, הנפשית והגופנית, היא לתת לו לשחק בחול ולקנות לו כלב. עוד נתון מעניין הוא שמדי שנה אחוז הצליאקים באוכלוסייה רק עולה וגדל, ואיטליה היא דוגמה נהדרת שכיום היא המדינה בה אחוז הצליאקים הוא הגבוה בעולם, וכולנו יודעים כמה גלוטן צורכים האיטלקים. ככל הנראה מדובר באיזשהו שילוב של הינדוס הגלוטן והמודרניזציה של אותו מזון, גלוטן, שבעבר צרכנו אותו באופן טבעי, והיום הוא מהונדס לחלוטין. לא מעט נטען בעבר על הקשר שבין חלב להתפרצות של מחלות אוטואימיוניות וצריכת חלב אצל ילדים. אם נלך טיפה יותר אחורה, נשאלות שאלות מעניינות מה הקשר בין הנקה טבעית בחלב אם שהאם מייצרת בעצמה לבין הנקה סינתטית, והאם להנקה סינתטית יש השפעות מרחיקות לכת על ההתפתחות של הילד ועל המחלות בהן הוא יאובחן בהמשך חייו. בכל פעם כאשר אנחנו מתרחקים מהטבע צצות בעיות, ובייחוד כאשר מדובר במנגנון כל כך הכרחי ובסיסי לתחילת החיים ובניית החיים כמו חלב אם.
בחלב יש את כל הנוטריאנטים שהתינוק צריך כדי להתפתח וכדי לפתח קשר עם האם ולפתח רקמות, מערכת חיסון, ובעצם כל נוטריאנט שהוא יזדקק אליו כדי לתפקד ולגדול. ומדובר ממש ביצירת מופת של הטבע. לא סתם לאורך ההיסטוריה והאבולוציה שלנו כמין אנושי, דאגנו תמיד שהמאכלים העשירים ביותר בנוטריאנטים סופקו בראש ובראשונה לנשים בהיריון, לאימהות טריות ולנשים המניקות. עדיין מדובר בשאלות לא פשוטות שלא יהיה קל לענות עליהן במחקרים, ויהיה מעניין לראות עוד מחקרים על הנושא הזה בעתיד. מה הקשר לחוסר איזון הורמונלי? הרי אנחנו יודעים כבר שיש קשר בין מחלות אוטואימיוניות מסוימות למחלות אוטואימיוניות אחרות ולהופעתן ביחד. יש אמת מסוימת בכך שעבור אדם שאובחן במחלה אוטואימיוניות אחת, יש סיכוי גבוה יותר להיות מאובחן במחלה אוטואימיונית נוספת. אני חוויתי בגיל 11 התפרצות של מחלת הסוכרת מסוג אחד, ושנים לאחר מכן גיליתי סימפטומים של מחלת השימוטו, היותר קשה לאבחון ויותר מורכבת טיפה לטיפול ואיזון. מה שכן, למחלת השימוטו יש גם מנעד רחב ורמות חומרה שונות. לאחר שחקרתי וקראתי בעצמי, הבנתי שהשילוב הזה של השימוטו וסכרת טייפ 1 הוא שילוב נפוץ מאוד. כשמבינים כיצד כל הבלוטות בגוף מתפקדות בהרמוניה מלאה ובסינכרון אחת עם השנייה, מבינים גם את המקור לאותן התפרצויות. כשבלוטה אחת יוצאת מאיזון, גם בלוטה אחרת יכולה לצאת מאיזון כתוצאה מאותו חוסר איזון. הן תלויות בתפקוד אחת של השנייה והן עובדות בסינרגיה אחת עם השנייה. בלוטת התריס היא בלוטה רגישה מאוד בגוף שלנו. במצבה הטבעי היא מגיבה כל הזמן לשינויים סביבתיים ושינויים גופניים. כשהגוף נמצא במצב מנוחה, בלוטת התריס משחררת פחות הורמונים, וכשהוא נמצא במצב של פעילות שבו הוא צריך הרבה אנרגיה זמינה, הגוף ישחרר יותר הורמונים, בגלל שהיא מבססת קצב, טמפרטורה, אנרגיה ומצב רוח, ועוד מנגנונים הכרחיים לשימוש באנרגיה. לכן הבלוטה מפרישה ומייצרת כמות מסוימת של הורמונים כדי שהגוף יוכל להשתמש בהם ובאנרגיה הזמינה לו. לפני מספר שנים, כשהסוכר שלי בדם היה פחות מאוזן, בלוטת התריס שלי התחילה לצאת מאיזון גם כן, וראיתי את זה די מהר בבדיקות הדם. ויכלתי להבחן את התופעה יחסית בקלות, בגלל הסימפטומים. ייתכן כי חוסר האיזון של הסוכר בדם גרם לחוסר איזון גם בבלוטת התריס, אשר במצב כזה נאלצת להתמודד עם משימה שמכבידה עליה, כלומר היא צריכה לפצות על איזון של הורמון אחר, הורמון האינסולין, ולעבוד לפעמים יותר קשה, מה שמכביד עליה. אם הייתי מתעלם מהמצב הזה ולא מאזן את הסוכר ישר ואת בלוטת התריס במקביל, כנראה שהמתקפה האוטואימיונית והשימוטו היו מתגברים ורק מחמירים את הפגיעה בבלוטת התריס. אז מה אפשר ללמוד מהסיפור שלי? חשוב לי מאוד להעלות את המודעות בקשר למחלות אוטואימיוניות תאומות. סוכרת סוג 1, צליאק, קרוהן, השימוטו, הרבה פעמים הם מגיעים ביחד. כיום אני מאוזן ואני מכיר את המצבים האלה היטב ואני יודע גם לאזן אותם. אך בזמנו הייתי צמא לידע ומידע בדיוק כמו הסרטון הזה, ואני מקווה שהסרטון הזה יוכל להגיע לאוזניים הנכונות, כדי שגם אתה או את תוכלו להפיק מכך תועלת. מהסיפור האישי שלי, אם אתם כבר מאובחנים במחלה אוטואימיונית אחת, הייתי ממליץ לבקש מהרופא המטפל לשלוח אתכם מדי פעם לבדיקה של מחלות אוטואימיוניות נוספות, ולעשות זאת באופן תקופתי, רק כדי לשלול. חוץ מזה, אני ממליץ לכל אחד, בייחוד לסוכרתיים סוג 1, להיות מודעים לסימפטומים של כל מיני מחלות ולהשכיל וללמוד בקשר למשמעות האמיתית של התופעה איתה הם מתמודדים, כמו סוכרת סוג 1, ההשלכות, המקור, ולאן זה יכול להתפתח מכאן. זה מאוד חשוב. גם לדעת לאזן את הסוכר ולעשות זאת באופן יומיומי עם ההתאמות היומיומיות של המינונים ושל המזון ושל כמויות הפחמימה, בהתאם לשינויים ברמות סטרס, שינה, הורמונים נשיים ועוד. זה דבר שתצטרכו לגלות בעצמכם, ואף רופא לא יעשה את זה בשבילכם. בלוטת התריס והאיזון שלה הוא נושא מורכב, ואני ממליץ מאוד ללכת לרופא שמטפל בנושא הזה מהשורש ומאבחן אותו גם מהשורש. לפעמים הטווחים של קופות החולים בבדיקות הדם הם טיפה רחבים מדי, ואני ממליץ לקרוא על כל ערך וערך, בייחוד שזה קשור להורמונים. לכן חלק מהאוכלוסייה נמצאת במעין מצב של תת-אבחון, והם מסתובבים עם סימפטומים שהם בכלל לא מודעים לכך שזה קורה מחוסר איזון הורמונלי כלשהו, והם בטח שלא מודעים לסיבה, וכמובן שיותר מכך חשוב להבין מה הסיבה לאותו חוסר איזון. כמו שאמרתי גם בסרטונים ובמאמרים אחרים, מומלץ לחזור על הבדיקות האלה לאורך זמן, כמו שאני עשיתי, ולא להסתמך רק על בדיקה אחת או ערך אחד. בגלל שאלו ערכים תזזיתיים שמשתנים לאורך היום ומקופה לקופה, עדיף לחזור עליהם ולא להסתמך על בדיקת דם אחת. קצת על ויטמין D ומחלות אוטואימיוניות, זה ידוע שיש קשר בין ויטמין D למחלות אוטואימיוניות. השאלה היא מה קדם למה. רמות נמוכות מדי של ויטמין D שהובילו למחלה אוטואימיוניות ולהתפרצויות נוספות, או שהמחלות האוטואימיוניות הובילו לרמות נמוכות של ויטמין D בדם. כך או כך, אלו המסתובבים עם מחלות אוטואימיוניות נתונים לרמות נמוכות של ויטמין D בדם, וכדאי להיות מודעים גם לזה. ויטמין D הוא בעצם הורמון ההכרחי לכל יצור חי על פני כדור הארץ. בלי ויטמין D מקרני השמש לא נוכל לשרוד. בחלק מהמקומות בעולם בהן כמעט ואין שמש, האוכלוסייה מצליחה להשיג ויטמין D ממזונות מסוימים, ועל כך דיברתי במאמר שלי, הקשר בין ויטמין D לחשיפה לשמש.
לינק בתיאור הסרטון או באתר שלי בבלוג. כך או כך, מחלות אוטואימיוניות הן מחלות של מערכת החיסון. כל תאי מערכת החיסון זקוקים לויטמין D כדי לתפקד. לאחר מכן הגוף גם צריך לדעת לתעל את הויטמין ולהשתמש בו בתוך הגוף. ובגוף בריא שמתפקד מטאבולית, המנגנון הזה אמור להיעשות בצורה מושלמת. בין אם ויטמין D נמוך הוביל למחלות אוטואימיוניות ובין אם מחלות אוטואימיוניות הובילו לויטמין D נמוך, הנחת היסוד שלנו צריכה להיות תמיד לשאוף לויטמין D גבוה. אני מקווה שעזרתי לכם. אני הייתי תומר פאפה. לעוד סרטונים, קטעים מהפודקאסט, פרקים מהפודקאסט ורעיונות, אתם יכולים להירשם לערוץ שלי ולקבל עדכון כשיוצא סרטון חדש. מידע על תוכניות הליווי שלי ועדויות מלקוחות אחרים שהזנו את עצמם והשתלטו על המחלה במקום שהמחלה תנהל אותם, נמצאים כאן בסרטון בתיאור למטה ביוטיוב, או מי שבאתר יכול לראות בעמוד הראשי. לקביעת שיחת ייעוץ מלאו את הטופס המופיע באתר ואחזור אליכם בהקדם. אז זהו להיום, תודה שהייתם איתי, מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ונתראה בסרטון הבא. ועד אז שנהיה בריאים ומאוזנים.